לפרשן הפוליטי יעקב ברדוגו. ברדוגו, בוקר טוב לך. בוקר טוב, עידו. עוד רגע לפני שניכנס לתוך מה שקורה כאן בקלחת הפוליטית, בוא, אתמול התקיימה ישיבת ממשלה, כהרגלנו אנחנו יודעים גם מה שקרה בפנים. בוא נשמע את הסיכום של הישיבה הזו בדיווחו של מוטי קסטל. ישיבת הממשלה השבועית התקיימה היום בצל הדיווחים על רידוד כוחות צה"ל ברצועה והדיבורים על היום שאחרי. ראש הממשלה נתניהו ואלוף טולדנו הבהירו לשרים במהלך הסקירה הביטחונית כי אין הפסקה או נסיגה בלחימה. נתניהו, יש באולפנים שמנסים לתווך לציבור מציאות שקרית. אני רוצה להדגיש. הזמנים של כל שלבי הלחימה נקבעו מראש, אנחנו עובדים לפי תוכנית סדורה. אמרנו שהשלב הראשון יהיה ריכוך אווירי של שלושה שבועות, הוא אכן לקח שלושה שבועות. כך שלב ב', לחימה עצימה בת שלושה חודשים, היא לקחה שלושה חודשים. אלוף טולדנו הציג לשרים שלל מפות, תרשימים וסרטונים שמוכיחים את הנאמר. טולדנו, מרגע שעמדנו ביד פירוק הפיקוד והשליטה של חמאס ברצועה, אנחנו יצרנו את הסיטואציה לשינוי צורת הלחימה. איפה שהפעלנו חטיבה, מספיק כעת גדוד. השר ברקת טען, מדוע איננו קושרים בין העברת הסיוע ההומניטרי לסוגיית החטופים? ראש הממשלה נתניהו השיב, אנחנו נותנים את הסיוע כדי שנוכל להמשיך במלחמה. צריכים הרבה אורך רוח כדי שיתאפשר לנו להמשיך. נתניהו הוסיף ואמר, מה שאמרתי לגבי ציר פילדלפי עדיין לא קרה, והוא חייב לקרות. וכמו תמיד, אי אפשר בלי ויכוחים וצעקות. בהמשך הישיבה, כשהשרים מאשרים את העברת סמכויות מעמד האישה למשרד לשוויון חברתי, שעבר מהשר שיקלי למאי גולן, השניים התעמתו בקולניות. שיקלי, למה בכלל צריך את הדבר הזה? גולן, זה היסטורי. שיקלי צוחק, מה בדיוק היסטורי בזה? השר אמסלם, שיקלי, לא מספיק מה שיש לנו בחוץ, מדוע אתה מתנהג כך? שרה גולן התיחה בשר שיקלי, אתה מיזוגן, שוביניסט, כולך דמגוגיה. זה שהתפטרת בסך הכל חסכת ניהול שתי לשכות פוליטיות, יכולת מזמן לחסוך בעלויות, אבל לא עשית את זה. גם את רשות הבדואים אתה רוצה, כי זה כוח תקציבים ושליטה. הישיבה הסתיימה, ממנה נעדרו ולא בפעם הראשונה שרי המחנה הממלכתי והשר יואב גלנט, מה שמחדד שוב את הפערים בין חברי ממשלת החירום. כן, אז אלו הדברים בסיכום של מוטי קסטל. ברדוגו, אני חייב לשאול אותך דווקא על משפטי הסיום של מוטי. אנחנו בממשלת אחדות, ממשלת חירום בצל המלחמה, אבל היא מתנהלת בקושי בסוג של אחדות. שוב חברי המחנה המלאכתי נעדרים מישיבת ממשלה. איך בדיוק זה עובד? יש ממשלה מתפקדת ופועלת בישראל? שאלה מוזרה, יש ממשלה מתפקדת, פועלת, נותנת מענה, נלחמת, יש ממשלה בישראל, יש במחנה הממלכתי קולות ששמענו אותם ביום חמישי האחרון מפי גדי אייזנקוט, קולות מאוד מטרידים, קולות שבעצם בכל מקום אחר אני הייתי היה ברור לי שאחד כמו גדי אייזנקוט, לאחר הדברים שהוא אמר ביום חמישי, הוא היה משחרר את עצמו מקבינט המלחמה. אנחנו רואים את גדי אייזנקוט לא מאמין בצהל, לא מאמין בכוח הניצחון של הרוח הישראלית, בעצם קורא תיגר על הפעולות של צהל, לא בטוח שבני גנץ רואה עין בעין יחד איתו את הדברים האלה. כרגע גדי אייזנקוט סביב קבוצות המחאה ובעצם בעידודם, הוא היום הנציג המרכזי של קבוצות המחאה, בעצם תקופה ארוכה הוא הנציג של תנועות המחאה, פועל בעצם למה שנקרא פירוק ממשלת האחדות, תוך כדי, איך אומרים, גדי חושב על גדי, גדי חושב כרגע איך הוא יעשה את המהלך הפוליטי הבא, ויכול להיות שגם יעשה את ההגנה על כל תקופת כהונתו. ראינו את סוג הגמגומים שהיה לו ברעיון אצל אילנה דיין. גדי אייזנקוט בעיניי בדרך החוצה מהממשלה, לא בטוח שכל המחנה הממלכתי איתו, וזה בעצם המשחק שכרגע גדי אייזנקוט עושה. הוא עובד פשוט לייצר מציאות אחרת עם הכותרת המאוד מטורללת בחירות עכשיו יחד ביחד, כאילו מה, לעצור את מדינת ישראל לחצי שנה הקרובה, לשנה הקרובה, לתקופת הבחירות, לקרוע את העם במערכת בחירות ואז להגיד ביחד?
כאילו משהו מטורלל בהיגיון הזה שגדי אייזנקוט מוביל עם תנועות המחאה, אבל אפשר להגיד, אייזנקוט היום הוא נציגם של תנועות המחאה באופן גלוי, דבר שמקשה מאוד על אופן הפעולה. אני שמעתי אתמול קצינים בכירים בצה"ל שמאוד מוטרדים מהדברים שאמר גדי אייזנקוט, מאוד מאוד אפילו מוטרדים מאופן ההצגה שלהם בקבינט המלחמה, כאנשים שלא דוברים אמת, כאנשים שמישהו צריך לדחוף אותם. אייזנקוט עם הפנים החוצה, בני גנץ, ברגע שהוא יבין שפניו של אייזנקוט לפרק את המחנה הממלכתי, כפי שמתברר, כן. אפשר לראות את זה לאורך כל השיחות, לא בטוח שהוא יקבל את אותה החלטה. התייעצויות רבות אתמול של מעיין ישראלי, אביאני, משה רונן ורבים ממשרדי הפרסום לתגובה של בני גנץ למהלכים של גדי אייזנקוט, והמהלכים של גדי אייזנקוט התעכלו לפי דעתי בתגובה של בני גנץ, המקורבים שלו ממש בלחץ. כן. ובאמת ברדוגו, בצל המלחמה, גם החלטות שקשורות ישירות למלחמה מקבלות אופי פוליטי כזה או אחר. אתמול הקבינט המורחב מאשר את מתווה הכספים דרך התיווך הנורווגי. יש מתנגד אחד, השר איתמר בן גביר. עד כמה זה היה הצגה פוליטית ועד כמה התנגדות אידיאולוגית אמיתית? איבדתי את האולפן. איבדתי את השאלה, עידו, איבדתי את השאלה, אמרת עד כמה שמה? אני חוזר ואומר, עד כמה בעצם העניינים הפוליטיים הללו נוגעים גם להחלטות שקשורות למלחמה, כמו למשל מתווה העברת הכספים עם התיווך הנורווגי שאליו השר בן גביר מתנגד אתמול? תראה, אפשר לחייך, השר בן גביר מתנגד מלכתחילה, מה זה משנה מה יביאו לממשלה, הוא מתנגד, מה זה משנה, הוא יצר לעצמו את תדמית המתנגד, אומר אני מתנגד, כמו ההוא שצועק בים, אני הולך. המתווה הזה שהשר סמוטריץ' הביא אתמול לממשלה ראוי להערכה רבה מאוד, הוא סוגר הרבה מאוד פינות, נותן לתמרון המדיני את החופש הפעולה שלו, מקדים בעצם גם את האמריקאים וגם את הפלסטינים, כובל את האמריקאים להסכמה בעניין הזה. אפשר להגיד שהשרים דרמר וסמוטריץ' וכמובן ראש הממשלה הביאו מתווה בצוק העיתים הזה של התמרון המדיני, מה שנקרא מתווה שאפשר לאכול איתו. אני חושב שהפלסטינים ידחו אותו בדיוק כמו שבן גביר, הם מתנגדים מלכתחילה. זה מתנגד מסיבה א', זה מתנגד מסיבה ב', המתווה ואופן ההצגה שלו הוא פשוט דבר שאפשר לחיות איתו, בעיקר בתקופה הזו, בעיקר בתקופה שאנחנו נזקקים ל... תמרון מדיני נרחב כדי להמשיך בפעולות המלחמה, ועם אותם דברים שמטרידים מאוד של אייזנקוט, של לעצור את המלחמה, של ללכת לבחירות, דברים שמנוגדים לקיום הישראלי. הרי כניעה לחמאס עכשיו מסכן את הקיום הישראלי, הציבור הישראלי מבין את זה, והציבור הישראלי יודע לבוא חשבון עם מי שכרגע מסכן את קיומו. ו אפשר להגיד, לפי הערכות ולפי גם הסקרים, הציבור מבין שעצירת המלחמה, הליכה לבחירות, היא סיכון קיומי כרגע של מדינת ישראל. כן. עוד קיומי, נושא... לא פחות. כן, כן, קיומי בהחלט. עוד נושא אחד, ברדוגו, שהוא לא פוליטי מובהק, אבל כל נושא עסקת החטופים, האם בכלל הייתה איזושהי הצעה על השולחן שישראל וחמאס דחו? ממה שאתה מבין, בכלל הגיעה, הבשילה איזושהי הצעה אמיתית, או שיש מי שמנסה לגרום לנו לחשוב שישנן הצעות וישראל דוחה אותן? בואו נשים עובדה על השולחן, אין שום הצעה. אין שום הצעה, לא שאנחנו יודעים, כי אם הייתה הצעה, היא הייתה כבר מתפרסמת. הכוח התקשורתי הגדול שיש למערכות האלה היה שם את זה על השולחן. אין שום הצעה, נהפוך הוא, ההצעה היחידה היא, כפי שאמר השר גדעון סער, של החמאס, היא הצעה של קנייה, בעצם הפסקת מלחמה, שחרור חטופים בהדרגה, והמשך שלטון חמאס
בעזה. אני רוצה לראות את אייזנקוט ובני גנץ תומכים במתווה שכזה. הם היום בעיקר אייזנקוט שדוחף לעניין הזה. אני רוצה לראות אותו עומד מול קציני צהל ומספר להם שכניעה לחמאס זה בעצם הסיפור שהוא רוצה ללכת איתו. אין כרגע הצעה, אין כרגע יכולת אפילו לפי דעתי לדבר עם סנואר. אני ככל שאני עוקב, וזה הצעות מהקטרים, מהמצרים, שבאות רק לספר דבר אחד, לעזור לאמריקאים במסע הבחירות בארצות הברית של ביידן, ושישראל, איך אומרים, תסתדר כך או כך, אנחנו קודם כל ננצח את הבחירות ואחר כך לדבר. בישראל צריך להגיד משפט אחר, אנחנו קודם ננצח את החמאס, אחר כך כל השאר, כן, גם הבחירות באמריקה רק אחרי הניצחון של החמאס. כן. על החמאס. כן. ברדוגו, לקראת סיום, בין הצופים הרבים שצופים בדיווחים שלך מדי בוקר כאן בתוכניות בערוץ 14, נמנים גם כמה מהכותבים ואנשי המעשה בעיתון הארץ. יש להם גם מה לכתוב ולהגיב על כך. מה אתה אומר על זה, ברדוגו? תראה, קודם כל, אתה יודע, ערוץ 14 נהנה מרייטינג שקרי על פי מדדי הרייטינג. הצפייה בנו היא לפחות כפולה מאשר המדדים האחרים, וכל אלה שאומרים שהם לא צופים, הם צופים אדוקים. אז עיתון הארץ עוקב אחרי הדברים שלנו פה ב-14 וכותב מעת לעת מאמרים שבאים לנסות ולהמעיט מכוחנו. אבל בוא נגדיר, עיתון הארץ, ערוץ 14, אנחנו היום המשפיעים במדינת ישראל, לא אתם. בלי ספק, ואם ברדוגו נמנית על הרשימה שעיתון הארץ מבקר אותם, אז כנראה שאתה עושה באמת את הדברים הנכונים והטובים, וזה בהחלט אנחנו, זה 14. וזה הזמן גם להודות לך. אנחנו שחקנים קבוצתיים. לגמרי כך. תודה רבה, יום טוב. ברדוגו, הפרשן הפוליטי, תודה רבה לך. תודה רבה.